מובא בפרשתנו, פרשת אמור, על מצוות לחם הפנים. מצוות לחם הפנים זה 12 לחמים שערכו הכהנים על השולחן הטהור בבית המקדש בכל שבת, וכותב הזוהר הקדוש על פרשת תרומה שמהשולחן נמשכו לישראל ברכות ומזונות לכל שבטי ישראל, אבל אומר החידה הקדוש, התנאי שיחול על שולחנם של ישראל מעין קדושת השולחן שהיו בבית המקדש ויושפע לישראל שפע טוב, התנאי הוא שיאמרו ישראל דברי תורה על השולחן. וזה כמו שמביא הזוהר הקדוש, אני קורא לכם את התרגום, פתח רבי יסה ואמר, ועשית שולחן עצי שיטים, שולחן זה קיים בתוך המשכן, הוא ברכה של מעל השורה עליו, וממנו יוצאים מזונות לכל העולם, ולכן צריך להיות עליו לחם תמיד, על השולחן בבית המקדש הכוונה, שתהיה תמיד הברכה של מעלה נמצאת עליו, ומתוך אותו שולחן יוצאים ברכות ומזונות לכל שאר השולחנות העולם, שמתברכים בגללו, ולכן צריך שולחנו של האדם, בבית הכוונה, להיות ככה, בשעה שהאדם מברך את הקדוש ברוך הוא, כשהלחם נמצא על השולחן שלו בבית, כדי שתשרה עליו ברכה מלמעלה, ולא ייראה השולחן ברקנות, והרי כבר קבעו חברים, כי שולחן שלו נאמרו עליו דברי תורה, עליו הכתוב אומר, כי כל שולחנות מלאו כי צוע בלי מקום, ואסור לברך על אותו שולחן. ולכן אומר הזוהר הקדוש, כדי שתשרה ברכה על השולחן, צריך שיגידו עליו דברי תורה, ובעניין הזה, הגמרא במסכת שבת, כתוב, אמר רבי אבא, בשבת חייב אדם לבצוע על שתי כיכרות, שכתוב לחם משנה, זאת אומרת, שני הלחמים, הם זכר למה שכתוב, והיא ביום השישי לקטו לחם משנה, שני העומר לאחד, וככה נפסק הלכה למעשה בשולחן ערוך, באורח חיים סימן רשע עין דלת, בוצע על שתי כיכרות, לא ביום חול, ביום שבת צריך לבצוע על שתי כיכרות, ובשאר הכוונות לרבנו ארי הקדוש, כותב המערכות תלמידו הגדול, שנהגו לפי הקבלה להכין בכל סעודה 12 חלות על שולחן, השבת, זכר ללחם הפנים בבית המקדש. וכותב המערכו, עניין השולחן ראיתי למורי ז"ל, שהיה חושש ומקפיד מאוד לאכול בשולחן של ארבע רגליים, דוגמת השולחן בבית המקדש, וגם בעניין הלחם שמסודר עליו, צריך להיזהר לשים בכל סעודה 12 לחמים על השולחן, כנגד 12 חלות לחם הפנים, ואפילו יש להם סדר. כותב המערכו, ותסדרם כסדר הזה. וו לחמים מצד ימין וו לחמים מצד שמאל, שש לחמים בצד ימין ושש לחמים בצד שמאל. לפי האמור כותב ארי הקדוש שצריך לברך בכל הסעודות על 12 כיכרות לחם כנגד 12 חלות לחם הפנים שערכו בבית המקדש על השולחן, וצריך לסדר את החלות, שש חלות מצד ימין ושש חלות מצד שמאל כמו שכתוב בתורה, ואפית אותה 12 חלות שני עשרונים יהיה החלה אחד, ושמת אותם שתיים מערכות, שש המערכת, על השולחן הטהור לפני השם. וכותב הרמב"ן בפרשת תרומה על השולחן הטהור, זר סביב סביב, זר זהב סביב, סימן לכתר מלכות, שהשולחן שם עושר וגדולה הוא, כמו שאומרים שולחן מלכים. ככה לשון רשי, וכן הדבר שזה, כותב הרמב"ן, זה סוד השולחן, כי ברכת השם מעת היות העולם, יש מאין, מאיפה באה הברכה, שכתוב, וירא אלוקים את כל אשר עשה, והינו טוב מאוד, אבל כאשר יש שם שורש דבר, תחול עליו הברכה ותוסיף בו. מסביר הרמב"ן ואומר, כדי שיהיה ברכה על משהו, אז צריך כלי שיכיל אותו, כמו פה, צריך את השולחן, כדי שיכיל את הברכה, שיורדת עלינו מהשמיים, כמו שאמר אלישע, הגידי לי מה יש לך בבית, וחלה הברכה על הסוך שמן, ומילאה את כל הכלים. מה, הוא לא יכל לברך אותה בלי הכלים? יכל לברך אותה, אבל צריך משהו שיחול עליו הברכה, ולכן הוא ביקש ממנה שתביא כלים כדי שיחול עליהם הברכה, ותוסיף בו, ובאליהו כתוב, כד הקמח לא קלטה, וצפחת השמן לא חסר, וגם השולחן בלחם הפנים תחול בו הברכה, וממנו יבוא הסובה לכל ישראל. ככה כותב הרמב"ן, אנחנו רוצים למשוך סובה, ושפע מהשמיים, צריך משהו שצריך איזה כלי שיחול עליו, איפה? השולחן שלנו בבית, כמו שולחן לחם הפנים בבית המקדש, והחלות שנמצאים עליו. וכותב תרגום יונתן בן עוזיאל, שמטעם זה ציווה הקדוש ברוך הוא להניח על השולחן בצד צפון דווקא, כי העשירות נמשכת מצד צפון. וכמו שכתוב, מצפון זהב יעתה. ומשם יורדים נחלי גשמים על הצמחים, לפרנס בהם דיירי עולם. והוסיף התרגום יונתן, שהטעם לכך שציווה הקדוש ברוך הוא להניח על השולחן 12 חלות, למה דווקא 12 חלות? כנגד 12 שבטי ישראל.
יש לומר שהכוונה בזה שהמשכת הפרנסה היא ל-12 שבטי ישראל שבשבילם בעצם נברא העולם, ובזכות ישראל, בזכות עם ישראל, ניזונים כל העולם כולו. אנחנו מפרנסים את כל העולם כולו כי הם נבראו כדי לשמש את ישראל. כמו שכותב הרמב״ם, יסוד גדול וחשוב, שאכן גם מה שברא הקדוש ברוך הוא את הגויים, לא ברעם אלא לכבודו, שיהיו עבדים נאמנים בניגוד לרצונם. וזה על מנת מה? למה? כדי לסייע לישראל לעבוד הקדוש ברוך הוא, כמו המשל הידוע שמובא על מלך, שהמלך הזה קיבל שיגעון וציווה לבנות ארבורו, ארמונו באמצע המדבר. לבנות ארמון באמצע המדבר עם אלפי פועלים ואלפי כלים ולקח כל כך הרבה זמן, וכל תכלית הארמון מה הייתה באמת? שביום מן הימים יבוא איזה חכם וצדיק ויהיה לו קצת קשה מהשמש, והוא ישתמש בצל של הבניין של הארמון. זהו, בשביל זה בנו את כל הארמון כולו. וככה כותב בלשונו הקדושה הרמב״ם, ואף על פי שהוא העשיר נח ברוב ממונו רכושו, עובד העשיר ומכין הטוב העולמי, לאיש אשר חפץ הבורא לתת לו, לתלמיד חכם, וציווה לעבדה לבנות ארמון כליל היופי, וליטוע כרם, ואפשר שיהיה ארמון ההוא מזומן לאיש חסיד, אשר יבוא באחרית הימים ויחסה יום אחד בצל מן הקירות ההם. כמו שאמר איוב, רשע יכין וצדיק ילבש. וככה גם כותב הזוהר הקדוש בפרשת תרומה, שמהשולחן בבית המקדש שהניחו עליו את לחם הפנים, נמשך שפע רב טוב של מזון לכל העולם כולו. וככה כותב הזוהר הקדוש בתרגום, מסוד שולחן זה יוצא מזון לעולם, כמו שניתן בו למעלה. והנה בעניין מה שציווה הקדוש ברוך הוא לחלק את 12 הכנות לשתי מערכות, כמו שכתוב, ושמת אותם שתי מערכות שיש המערכת על השולחן הטהור לפני השם, כותב האבן עזרא, שהסדר הזה זה גם הסדר שכתוב באפוד, ולקחת את שתי אבני שוהם ופיתחת עליהם שמות בני ישראל, שישה משב אותם על האבן האחד, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית כתולד אותם. לכן אותו דבר נחלקו גם 12 החלות, כותב האבן עזרא, לשתי מערכות, 6 כנגד 6. עכשיו אפשר לצרף את הדבר הנפלא שכותב בעל הרוקח, על הטעם שציווה הקדוש ברוך הוא לחלק את 12 השבטים לשני חלקים של 6 שבטים, וזה על פי הגמרא במסכת פסחים. שם כתוב, אמר רבי שמעון בן לקיש, ויקרא יעקב אל בניו, ויאמר, אספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. ביקש יעקב אבינו לגלות לילדים שלו את קץ הימים, מתי יבוא משיח צדקנו ויפסקו כל הצרות בעולם, ואיך שרצה לעשות את זה, מיד נסתלקה ממנו השכינה, נסתלקה ממנו הנבואה. אז יעקב פחד, אמר יעקב, שמא חס ושלום, יש במיטתי, בזרע שלי, הילדים שלי, חס ושלום, פסול, הרי סבא שלי אברהם אבינו יצא ממנו ישמעאל, אבא שלי יצחק יצא ממנו עשיו, אולי חס ושלום פה גם ב-12 השבטים הקדושים שיש לי, יש פה איזה מישהו שיצא ממנו פסול. אז אמרו לו בניו, שמע ישראל, ישראל זה יעקב, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. זאת אומרת, כמו שאין בליבך אלא אל אחד, ככה אין בליבנו אלא אל אחד. באותה שעה מה ענה להם? ענה להם יעקב אבינו, פתח את פי ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם. מטעם זה אומר הרוקח, שנחלקו 6 משמותם על האבן האחד. כנגד 6 התיבות שאמרו השבטים, שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, זה חלק אחד, ואת שמות השישה הנותרים על האבן השנית, זה כנגד 6 התיבות שאמר יעקב אבינו, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, 6 תיבות פה ו6 תיבות פה. לפי זה יש לומר שגם בלחם הפנים התחלקו 12 הלחמים לשתי מערכות, מערכה אחת של 6 לחמים בצד ימין, כנגד 6 תיבות הייחוד, ייחוד זה קריאת שמע, שמע ישראל, השם, אלוקנו, השם אחד, ומערכה שנייה של 6 לחמים בצד שמאל, שזה כנגד 6 תיבות של ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. והנה כאשר נתבונן בכל מה שאמרנו כרגע, נוכל להבין שמלחם הפנים יצא שפע רב של פרנסה ל-12 שבטי ישראל, ומהם לכל העולם כולו. מטעם זה ציווה הקדוש ברוך הוא לערוך את השולחן בכל שבת, שהרי בזכות השבת יוצא שפע ברכה לכל העולם כולו, כמו שכותב הזוהר הקדוש בפרשת בפרשת יתרו, כל ברכהן דלעילה ותתה ביומה שביעה תליין, ביומה שביעה תליין, ראשי תיבות שבת. זאת אומרת שכל הברכות למעלה ולמטה שנמצאות בעולם הזה, שיורדות לעולם הזה, הן תלויות באיזה יום? הן תלויות ביום שבת. ואחרי שסיימנו את המאמר הנפלא הזה על לחם הפנים, בואו תשמעו כמה הלכות
טובות שכדאי לדעת אותם, כי הן שייכות דווקא לפרשה, על הלחם בשבת. אז כמו שאמרנו, בפרשה שלנו מובא שערכו הכהנים 12 חלות על השולחן של בית המקדש, ורבנו ארי כתב שצריך להיזהר, זה על פי הקבלה, צריך להיזהר לשים בכל סעודה, שימו לב, בכל סעודה, לא רק בסעודה ראשונה, סעודה ראשונה, סעודה שנייה וסעודה שלישית, בכל סעודה צריך לשים 12 לחמים על השולחן. זה מובא בשער הכוונות. ועוד כתב החידה במחזיק ברכה, הוא אומר גם מי שלא בקי בחוכמת הקבלה, אני לא מקובל, מה אני גם אעשה את זה? אז אומר החידה, גם מי שלא בקי בחוכמת הקבלה יכול לעשות את זה. ועצם המעשה רצוי לפני השם יתברך כאילו כיוון בכל הכוונות כולם. פה הארי הקדוש הוא דחה את דברי מי שאומר, האליה רבה שכתב שרק מי שמבין בקבלה רשאי. אז הוא כתב לא, גם מי שלא מבין בקבלה רשאי לעשות את הדבר הזה. וכתב האור לציון, וככה נהג הרב יורם אברג'יל, זכר צדיקים וקדושים לברכה, ומי שלא עושה 12 כיכרות, אז טוב שיעשה 4 כיכרות בכל סעודה. 4 כיכרות בכל סעודה, ואז יצא 3 סעודות, יצא לו 12 כיכרות. אז גם אם קשה לך 12 כיכרות בכל סעודה, אם אתה תעשה 4 כיכרות בכל סעודה, 3 סעודות, יצא לך 12 כיכרות, כמו שכתוב בזוהר בפרשת פנחס. ומביא בליקוטי מעריך, יש שהביאו שהמנהג של ישראל לעשות חלות קלועות, ובכל חלה עושים 6 קליעות, 6 צמות, יוצא שבשתי החלות יש כמה? 12 קליעות, 6 בחלה אחת ועוד 6 בחלה השנייה, ביחד יוצא 12 קליעות כנגד 12 חלות. וכתב הדברי חיים מצאנז, שמנהגם של ישראל לעשות את שתי החלות לחם ארוך שהוא בצורה של וו, בדמות העוד וו, ושני ווים, זה ו ועוד ו, זה 6 ועוד 6, ואז יוצא מפה כנגד 12 חלות. ככה כותב הדברי חיים מצאנז, והאדמו"ר הקדוש רבי ישראל מלובלין, יש ספר שנקרא 10 מאמרות, הוא כותב שבכל עיר צריך על כל פנים אחד המיוחד והחשוב, גם אם זה מניח כלואות, וגם אם זה אין לו כוח להניח 12 חלות, אומר רבי ישראל מלובלין, שבכל עיר צריך אחד יחיד ומיוחד, שיניח על השולחן שלו בשבת 12 חלות, וזה צוואת המשכן שהיה בשביל כל ישראל. לכן כל אחד יעשה את מה שקל לו, ובעזרת השם יהיה רצון שהשולחן הזה, עם החלות, ימשוך לנו בעזרת השם שפע פרנסה, שפע בריאות, שפע נחת לנו ולכל ישראל, אחינו בעזרת השם. ישתדל לעשות עד כמה שאפשר ולכבד בכוונה הפשוטה שזה כנגד לחם הפנים בבית המקדש, ויהי רצון שזה יעלה לרצון לפני השם יתברך.